טוב חברים, בדיוק שחשבתי שהשוק הולך ונהיה משעמם והוא רק עולה ועולה, הנה באים הימים, הנה חוזרים הימים של הירידות החדות. שימו לב לזה חברים, תל אביב במינוס 5 כמעט. לא פריירים בכלל, ירידות לא פרייריות בכלל. מינוס 5, S&P עתידי גם יורד כבר 3-4 ימים. אוקיי, חברים אז נדבר על ה... מה אנחנו עושים עם הירידות האלה? לאן הולך השוק? כן, ננסה לדבר על זה קצת. נדבר גם על... נתנו פה איזו בקשה לקבוצת דלק. קבוצת דלק, עשיתי עליה סרטון לפני חודש בערך. לא שראיתי צורך לגעת בחברה הזאת בכלל. חברה עם חוב מאוד מאוד גדול. כבר אז, ואני לא מאמין שהחוב ישתפר. חובות האלה רק הולכים ותופחים. אוקיי, אז נדבר על קבוצת דלק. רואה, יורדת היום ב-15%. לא מעט. לא מעט, שימו לב. טוב, אז בואו נדבר קצת, קודם כל נדבר על התיק שלנו. שימו לב, היינו כבר ב-10.3, אנחנו ב-3.4, ירדנו ב-7% למטה. לא צחוק חברים, והיום יורדים עוד 2%. כן, אז מה עושים חברים? מה עושים? מה עושים? טוב, אני אגיד לכם מה אני עושה. טוב, תראו, כמעט בכל סרטון, אני מזכיר את זה שהתיק שלכם והשוק יכול לרדת ב-10%, 20%, 30%, 40%, 50%. כן, תהיו מוכנים לזה מנטלית וכספית, אוקיי? מנטלית זה אומר לא להזדהות עם המחשבות על הפסד, כי אתם לא מפסידים מניות, שימו לב, אתם מפסידים ערך כספי, כן? יש חבר שאומרים שהשוק מתומחר בזול, אז מחירים יורדים. מחר יבוא אנשים שיגידו יקר, אז השוק יעלה. כן? אז אל תהיו באופוריה שהשוק עולה, ואל תהיו בדאון שהשוק יורד. כן? חברים, סך הכל אתם מחזיקים עסקים, אותם מספר יחידות. דרך אגב, אם השוק ימשיך לרדת ככה, והתיק שלנו יתאפס, אני כן אכניס כסף לקנייה. אין לי שום בעיה. אין לי שום בעיה. אני אקנה את החברות שיש לי פה, אני אקנה חברות שהכנסנו לתיק המעקב. דרך אגב, מי שרוצה לראות את התיק הזה, חברים, אני אשים לכם אותו פה, פתוח. כן, שתוכלו להסתכל. וכל החברות שאנחנו מחזיקים, ממדיה טכניקה עד אלפא בצי, למי שרוצה להעתיק את התיק, בכיף. כרגע אין לי עוד אתר או משהו כזה שאני יכול לשים שם את כל הלינקים האלה. ברגע שיהיה אתר, נשים את כל הצילומים האלה, אולי בפייסבוק. חפשו אותי יומנו של משקיע, אולי אני אעשה את צילומי מסך, ופשוט נשים לכם את כל התיק הזה, שתוכלו לראות. אוקיי, אז איך אנחנו מסתכלים על ירידות המחירים? חברים, אנחנו פחות ופחות מתייחסים לירידות ועליות מחיר. כן, חברים, זה נשמע לכם מטופש, זה נשמע לכם זה, ככה. משקיעים, פשוט נותנים לשוק לעשות את שלו. גם אם אתם תדאגו, גם אם אתם תרצו שהשוק יעלה, השוק לא יעלה, אתם לא יכולים להשפיע על השוק בגדול. כן? בואו נגיד שלאדם האינדיבידואלי הספציפי, נגיד אני או נגיד מישהו אחר, אין באמת השפעה על השוק. אז מה יעזור אם אני אדאג, או יהיה מאושר מהשוק, או יהיה מופתע מהשוק, או יהיה מאוכזב, או יהיה מתלהב מהשוק. זה לא באמת משפיע, כן? ההפך, אתם מושפעים מהשוק. אתם מושפעים רגשית מהשוק. השוק יורד, אתם מושפעים ברגש עצוב או מאוכזב, כן? או מופתע. השוק עולה, אז אתם באופוריה, אתם מרגישים טוב, מאושרים. דרך אגב, רגש הוא בסך הכל 90 שניות, כן? רגש זה מחשבה פוגשת גוף ואתם מזדהים איתה. אז אל תזדהו עם מחשבות, אל תזדהו עם מחשבות על הפסד, אל תזדהו עם מחשבות על רווח. חברים, לא ככה משקיעים, אוקיי? אוקיי, אז בוא נראה. אז הדבר השני, אז ככה אנחנו מסתכלים על ירידות מחיר, אוקיי? פשוט לא מזדהים איתם. עכשיו, לגבי למה מניות יורדות, מניות יורדות רק בגלל תנועת קונים ומוכרים. חבר'ה, השוק נע מאופוריה
לפסימיות, אופוריה לפסימיות, אופוריה לפסימיות. בסופו של דבר, השוק לטווח קצר הוא מכונת הצבעה. שימו לב, לטווח קצר השוק מכונת הצבעה, לטווח ארוך השוק מכונת שקילה. בסוף הוא ישקול את כל החברות האלה, החברות שבדקנו וזה חברות טובות, כן, הוא ישקול אותם וייתן להם את הערך המתאים להם, והחברות האלה ימשיכו איתנו קדימה. כן, אנחנו לא מוכרים כלום, כמו שאתם רואים, במשך 4 חודשים האלה שאני איתכם פה, על תיק 2020, ולפני זה גם. על תיק 2020 שהתחלנו בינואר, 4 חודשים, כמו שאתם יכולים לראות, לא מכרתי שום מניה. שום מניה לא מכרתי. וכמו שאתם רואים, אנחנו במטוטלת מאופוריה לפסימיות גדולה, לאופוריה גדולה, לפסימיות גדולה. שימו לב, מדובר על רגשות המשקיעים ולא על הביצועים של החברות. הביצועים של החברות זזים בצורה שונה לגמרי, כן? סך הכל, אם ניקח, נגיד, בוא ניקח חברה כמו, חברה פה בתיק שלנו, כמו סאנו, או פפסיקו, או אמיר שיווק, או אינרום, או וולט דיסני, או דימרי. שימו לב, זה לא שהביצועים שלהם משתנים חודש חודש. זה לא שסאנו פה מוכרת יותר, פחות, יותר מאוד, יותר והרבה, פחות והרבה. לא, סאנו מוכרת כמעט באותו לבלים, באותו רמות בדיוק, אם אפילו קצת יותר. וזהו. אבל מה שגורם לעליות וירידות מחירים זה תנועת הקונים והמוכרים, אנשים שצועקים, תקנה לי, תקנה לי, תקנה לי, תמכור לי, תמכור לי, תמכור לי. אוקיי? זהו. אז ראינו איך להסתכל על ירידות המחיר ולמה יורדות המניות. והדבר השלישי, האם ניתן לתזמן את השוק? כמו שאני אומר, עשיתי על זה יותר מ10 סרטונים. לא לתזמן את השוק, לא לתזמן כניסות. אל תחשבו שאתם יודעים שהשוק יעלה, אל תחשבו שאתם יודעים שהשוק ירד. השוק יותר חכם מכם, השוק יכה אתכם. כן, ובדרך כלל, שימו לב, הירידות הן יותר חדות מהעליות. אוקיי, אז העליות הן איטיות וקטנות ולאט לאט, ופתאום יש מכה של אופוריה, והירידות הן חדות, מהירות מאוד. כן, אפשר גם לראות את זה פה. כן, אז הנה התיק שלנו נופל פה, הוא היה פה בסיס שלו 62, כרגע כבר 58. ירידה לא קטנה. אוקיי, עכשיו זה 59. אוקיי, 3,000 שקל ירידה, 7% ירידה. כן, שימו לב, היינו כמעט ב-5,300 או משהו כזה רווח כבר. אוקיי, אז אל תתזמנו את השוק. תזמון שוק נתון לכישלון, אני רוצה שתרשמו את כל הדברים האלה. תזמון שוק נתון לכישלון זה הדבר הכי חמור לעשות. לתזמן את השוק זה חמור ביותר. אתם לא יודעים, חברים, השוק יותר חכם מכם. אוקיי, אז הדבר הרביעי, האם למכור או לקנות? אז למכור אני לא עושה בכלל, אני כבר איזה 5 חודשים פה איתכם, 4 חודשים, אני לא מוכר מניות. עם תיק 2020, לא מוכר מניות, חברים. אני לא מוכר עסקים טובים, אני לא מוכר עסקים טובים, חברים, פשוט לא מוכר אותם אף פעם. כן? זה המיינדסט שלי, כמובן, אני משאיר לעצמי מקום, למכור מתי שבא לי, אם אני אצטרך את הכסף הזה ולהגיד לכם, אוקיי, אני צריך את הכסף הזה למשהו אחר בחיים שלי, כן, אבל אני לא מוכר בגלל שמניות יורדות או עולות. זו הטעות הגדולה. כן, זו טעות גדולה מאוד, כי אתם תמכרו בזמנים הכי רעים של השוק, ואתם תקנו בזמנים הכי טובים של השוק, שהמחירים יהיו יקרים. כן, אז שאלה אם לקנות. אם יש לכם כסף בצד, כמו שאמרתי תמיד על 100% תיק, יש לכם בין 5-10% מזומנים, אפשר להשתמש במזומנים האלה טיפין טיפין, אולי לקנות מניות שמעניינות אתכם עכשיו. כן, כי אבל שימו לב, הכל פתוח, אנחנו יכולים להמשיך לרדת, אפשר להמשיך לרדת מעבר לזה, אפשר להמשיך לעלות. אני לא ממש יודע, אם הייתי עושה סקירת שוק פה, תראו, הייתי לוקח את זה, אז מה יעשה ה-S&P? כן, בוא ניקח אותו בשבועי. כן, אז לאיפה השוק הולך? חברים, אני אנסה לכם את הציור השבועי שלי. בוא ניקח את זה. ובוא נראה איפה אנחנו הולכים פה.
זה אוקיי, או ש... בוא נעשה את זה בצבע בולט, אדום. אוקיי, אדום. אוקיי, אנחנו יכולים ללכת לכאן, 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 או לכאן, או לכאן, או לכאן, או לכאן. חברים, בקיצור, הבנתם אותי. זה יצא מכוער. אבל בואו נעשה את זה. בואו נעשה קו. קו יכול להיות יותר יפה. קו. אוקיי, לכאן. ואז לכאן, ואז לכאן. ואז לכאן. וכמו שאני אוהב לעשות בסוף, בואו נעשה. בואו נראה אם זה יהיה טוב. הוא מצייר גרוע ממש. אדם עם רגליים קצרות שלא יכול לרוץ. אוקיי. יאללה חברים, הבנתם אותי בגדול. אל תתזמנו את השוק. אני מאמין שכבר ניסיתם לעשות את זה, אני גם ניסיתי כמה וכמה פעמים. לא עובד, אין טעם, סתם מלחיץ. תתרכזו בלקנות חברות טובות במחיר סביר ותנו להם לעבוד. חברים, תנו לשוק לעבוד, תנו לתיק שלכם לעבוד. קבלו את הדיבידנדים. בוא נראה. קבלו את הדיבידנדים לאט לאט, תצברו חברות במחיר זול, עד כמה שיותר יחידות, כמה שיותר יחידות, זה בתכלס המטרה שלנו. לבנות תיק מניב, תיק מניות מניב, ולא לסחור ולקנות, לסחור ולקנות ולסחור ולקנות. אין טעם, אתם שלמו המון המון עמלות, יהיה לכם סטרס בחיים, תקבלו מחלות מזה. לסחור זה קשה. לסחור יומית זה אחד הדברים הכי מטומטמים ever, כן, אבל אם יש מישהו באמת שיודע לעשות את זה ממש טוב, אני מאתגר אותו לפתוח ערוץ ישראלי של סוחר במניות, אבל חברים, שלא יראה לי רק את הניצחונות שלו, שיראה לי הכל. כן, אם הוא מראה לי רק ניצחונות, סבבה. עכשיו, אם הוא מראה לי רק ניצחונות, כן, וכל היום פותח קורסים בשביל לעשות כסף, כי הוא מפסיד כסף במסחר, והוא פותח קורסים כדי ללמד אנשים להפסיד כסף. כן, אז משהו פה מוזר. כל סוחר כזה שפותח קורסים, הוא סוחר שמפסיד כסף, כי הדרך לעשות כסף במסחר היא דרך קורסים. דרך קורסים, שיווק של פלטפורמות, אבל לא דרך המסחר עצמו, חברים. אם יש מישהו באמת רציני, שמוכן להראות את כל העסקאות, כן, כל העסקאות שלו, במסחר, והוא באמת עושה כסף. פתח ערוץ יוטיוב, תראה לנו את כל האסטרטגיות שלך. כן, תראה יום יום איזה עסקות אתה עושה. יום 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 אני רוצה לראות בעיניים שלי. כן, ותראה לנו שאתה לא עושה כסף מקורסים, אלא מהמסחר שלך. אז הנה, אז אני מאתגר את אותו סוחר, ויאללה, שיצא לדרך ובהצלחה שיהיה לו. אוקיי. אז זהו חברים, אני מאוד מאוד אוהב את הרגעים האדומים האלה, כן, אני ממש נהנה בשווקים אדומים, אני די משתעמם שהשוק כל הזמן עולה, אני די משתעמם. אוקיי, אז דיברנו על מה עושים ולאן הולך השוק הזה, עכשיו, טוב, אז כבר אני אעשה את זה בסרטון הבא, אני אדבר על דלק, מניע דלק, אני אדבר בסרטון הבא, אנחנו כבר ב-13 דקות, אז טוב. אז דיברנו על התיק שלנו, דיברנו על הירידות, דיברנו על השוק, מה עושים, חברים, ככה בקצרה. אני אעבור איתכם. איך אנחנו מסתכלים על מחיר? חברים, פשוט לא להזדהות עם זה, לא להזדהות עם עלייה, לא להזדהות עם ירידה. בית מניות יורדות בגלל תנועת קונים ומחורים ולא באמת בגלל החברות. תזמון שוק, אל תעשו את זה, זה גרוע מאוד. ולמכור או לקנות, חברים. כרגע אני לא זז עם זה, אני לא קונה ואני לא מוכר, אבל אני שומר לעצמי את הזכות לקנות אם אנחנו נהיה בקצת יותר ירידות, אני כן אעשה קנייה כלשהי. אוקיי, אין לי שום בעיה. אוקיי חברים, אז עד כאן. נעשה סיכום ככה, אנחנו 59,000, כרגע 3.3, 3.4, רווח והפסד פתוח, 2,000 שקל בערך. ממשיכים לצלול, ואני אתקן אתכם כל יום, חברים פה, כל יום להתקן אתכם על התיק, על קניות, מה עושים ולאן ממשיכים. יאללה חברים, אם אתם אוהבים את התוכן, תעשו לייק,
תירשמו לערוץ ונדבר.